תודה רבה, ממש תודה על המאמצים, משמעותי לנו. אנשים שהיו משמעותיים בדרך, ממש. נס חנוכה, אתה עוד מעט חנוכה. ביי, כל טוב. כל הכבוד. אדם שלא מתקדם נשאר, הולך אחורה. אנחנו יורדים למטה, בדרך הביתה. אפשר חיבוק? אפשר מרחוק. שזה הבאתי אותה, שיהיה לי... כן, שיהיה. בנר חנוכה, אני עדיין מצפה שתבוא להדליק פה. ביתם של עמיחי שינדלר, אשתו אביטל וששת ילדיהם ממוקם צמוד לחומה בכרם שלום. זהו הבית היחיד שספג את מתקפת המחבלים בקיבוץ. עמיחי החזיק בדלת הברזל והגן בגופו על אשתו וששת ילדיהם. מחבלים הניחו לבנת חבלה שחדרה את דלת הממד ועמיחי נפצע קשה. עמיחי הובל במסוק לבית החולים שיבא, שם נלחמו על חייו. לאחר שבוע בו היה מורדם ומונשם, הוא התעורר בדרך נס. שלום, מה נשמע? אנחנו לכרם שלום, כן. רוצים לנסות לנסוע? אמרתי, היינו יושבים רגע, אבל זה יהיה לא נעים. ברוך השם, אנחנו... מדהים על זה שאנחנו חיים, זה ה... תשמע, לראות את הטוב בתוך זה, זה חתיכת דבר. אני, ככל שאני מגיע למקומות יותר רעים, אני מבין עד כמה זה היה לי טוב בטח. אפשר, אי אפשר שאלות. כן, אמרתי, זה 8 קילו. אמרתי לה, תקשיב את זה בידה שאין לי יד. אני אמרה לי, לא, זה 2 קילו. אמא, אתה מזהה אותו ממוגן? לא, תראה איזה כיף פה. תראה, אתה שומע את הציפורים? תראה את הגן שעשועים. תראה, הכל שלם פה. אתה רואה איזה יופי? כל העצים והדשא נשארו פה שלמים. אמא, אבל את בטוחה שזה בטוח? איזה חמוד אתה. כן, זה ממש בטוח. יש פה גם הרבה מאוד חיילים ששומרים על המקום. הם פשוט שמו לנו מטען לבנת חבלה על הדלת של הממד. אני מהעדף נזרקתי לצד השני. מסיבות לא ברורות, משמיים, שני המחבלים החליטו לצאת מהבית. אף אחד לא יודע להגיד בדיוק למה, יש הרבה השערות, אבל אין באמת סיבה הגיונית. והכיתת כהונות שבינתיים הגיעה בעצם ניהלה איתם קרב יריות וחיסלה אותם על הדלת של הבית. זהו, אני אומר, אנחנו ברוך השם חיים, מודים לקדוש ברוך הוא כל רגע ברגע שאנחנו נושמים. לא יודע, עוד משהו? אשתי יש לה הרבה מסרים לאומה, אני רואה. בסוף היא הגיבורה האמיתית עם הילדים, 6 ילדים במלון באילת וזה, עם כל ה... כשהגיעו לפה דתיים, הם לא התקבצו בשכונה אחת, אלא התפזרו בכל רחבי הקיבוץ, וזו המטרה של קיבוץ כרם שלום. לחיות ביחד, ליהנות ביחד, לעשות כל מה שאפשר ביחד. אנחנו חושבים מה המשותף ומה יכול לאחד אותנו, והכבוד ההדדי הזה הוא מביא רק למקומות טובים. הסנדל של דוד, תראה, עומד שם. וואי, הדלת פה גם חטפה קצת. וואי, וואי, וואי. וואו. מי זה שם, עמיחי? זה אח שלו. אח שלי. זה אח שלך? זכרונו לברכה.
מה, תספרי לי מה היה, את עומדת פה, ו... בעצם עמיחי, ברגע שהיה את הפיצוץ, הוא עף אחורה ונחת על המיטה. ופה בדרך כלל יש מיטת תינוק שנמצאת בחדר של הבנות. שישה ילדים בכוך שנשאר בין המיטה למגירות. שבו צפופים ו... מבועלים מאוד. ואני ישבתי פה מולם. אמרתי להם, אל תסתכלו על אבא. היה פה איזה חייל שכאילו, אחר כך הבנתי שתוך כדי הוא גם נלחם, אבל הוא פשוט נכנס כל כמה דקות עם חיוך ענק על הפנים. אמר, הכל בסדר, אל תדאגו, הכל בסדר, כאילו. והילדים, זה ממש היה להם משמעותי, גם לי, כאילו, זה היה לנו מאוד משמעותי שמישהו אומר שיהיה בסדר. וישבנו פה ופשוט שרנו שירי חג סוכות וצעקנו פרקי תהילים. כל הזמן. צעקנו לו, אבא, אנחנו אוהבים אותך, תהיה חזק, אנחנו צריכים אותך. אני לא מצליחה להכיל את זה שזה קרה לנו. ואני מאמינה שזה עוד יחזור להיות הבית שלנו. אתה רואה את המזוזה השלמה בתוך כל התופת ואתה אומר, מישהו שמר עלינו פה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה. הדבר היחיד שיכול להרגיע אותי ולחזור לפה, זה להבין שלכל אחד יש את הסיפור שלו בחיים. היינו צריכים לעבור את זה והיינו צריכים לצאת מזה ככה, ואם נהיה צריכים לעבור משהו אחר, זה יקרה או פה, או בתל אביב, או בירושלים, או בגולן. זה לא משנה איפה. אפשר רק לשפץ? יאללה, לכו על זה. אוי, אוי, אוי. יש לכם משימה רצינית. זה מגנט עם מזמור לתודה שהוצאנו כשעמיחי היה מאושפז בטיפול נמרץ. אני כבר מהממד אמרתי לילדים, אנחנו עכשיו עוצמים עיניים ומדמיינים את המסיבת הודעה שאנחנו נעשה כשהכל ייגמר. זהו, ואז כשראינו שבאמת הוא חי, ושבאמת הרופאים אמרו לנו שהוא גם יתעורר, ושהוא ישתקם, ושיהיה בסדר, שהעיקר הפגיעה היא בידיים, אז אמרתי, טוב, זה משהו שאי אפשר לא להגיד עליו תודה. תביא עם הקרטון, לא? חנוכיה חדשה משנה שעברה. בסוף זה הבית, אנחנו רוצים לחזור לפה, ואנחנו רוצים לגור פה בשמחה, בחיים שהיו לנו עד היום, שהיו חיים מדהימים, מלאי משמעות ועשייה וקהילה חמה, והרבה אהבה ושכנות טובה. ושיהיה לנו עוד הרבה שכנים, ושתהיה פה קליטה, ושבאמת הסיפור של כרם שלום רק ילך ויצמח.